עכשיו אנחנו אומרים שלום ליריב פאר, שלום לך. צהריים טובים. מנכ"ל אינטרנט רימון. טוב, אנחנו מתכנסים כאן, קודם כל בגלל שהיה דיון בוועדה לזכויות הילד כאן בכנסת, על הגנה של ילדים מפני תכנים שנמצאים בתוך האינטרנט, אבל ככה, החדשות מתרחשות מעליהן. ואנחנו גם נחשפנו לידיעות המאוד קשות על אותו סמנכ"ל בחברת הייטק שהיה פדופיל במשך הרבה מאוד שנים והטריד ופגע בהרבה מאוד ילדות קטנות. והדברים האלה כמובן מתחברים זה לזה. יש מה לעשות? יש דרך להגן על הילדים שלנו מפני אותם תכנים, מפני פדופילים כאלה שמסתובבים ברשת? אינטרנט רימון קמה לפני 5 שנים, וזו הייתה המטרה שלה, לספק ביטחון באינטרנט להורים אחראים שרוצים פתרון לילדים שלהם. אנחנו באינטרנט רימון כל בוקר קמים במטרה לייצר פתרונות והגנה לילדים, לפי צרכים שונים, לפי יש לנו לקוחות במגזר החרדי, במגזר הכללי, במגזר הדתי, ואנחנו יודעים לספק את הפתרונות האלה היום. השאלה אם הכוונה היא לעשות צנזורה. שאלה מצוינת. אנחנו מאמינים שלקוח רוצה לגלוש בצורה מהירה, בטוחה, פתוחה, וכל אחד מגדיר מה זה מבחינתו גלישה בטוחה. אנחנו מאפשרים לגלוש בצורה חופשית בכל האתרים שאת מכירה, ללא שום חסימות מיותרות, כאשר המערכת בצורה אוטומטית יודעת לזהות תכנים בלתי ראויים ולבצע שם דף הגנה. זאת אומרת, חוויית גלישה היא רגילה, היא מהירה, אפשר לראות ynet, cnn, כל אתר שעולה בראש. כאשר המערכת יודעת בזמן אמת לזהות תוכן לא ראוי, פשוט שמה לבצע את ההגנה ללא צורך להתקין שום תוכנה. אנחנו ספק אינטרנט, וזו העבודה שלנו. אתם יודעים אבל לתת פתרונות ברמת המחשב הביתי? כלומר, לפי הצרכים של לקוח ספציפי שמבקש מכם? המערכת שלנו יודעת בתוך האלגוריתם שלה להגדיר כללים שונים וצרכים שונים. כאשר הלקוח מתחבר לרימון, הוא מגדיר איזה סוג תכנים הוא רוצה לצפות, ובאותו רגע המערכת בונה את זה בתוך הבית שלו. זאת אומרת, ברגע שהוא התחבר לרימון, כל הבית מוגן, וכל אחד לפי הרמות שהוא ביקש. זאת אומרת, הלקוח לא צריך לבצע שום התקנה, שיחת טלפון, אנחנו ספק אינטרנט, רביעי בגודלו במדינת ישראל, משרתים למעלה מ-50 אלף בתי אב. ואנחנו מוזמנים לקוחות שרוצים פתרונות הגנה להצטרף אלינו. לפני שאני אשאל אותך לגבי הנושאים שעוד עלו ודיברתם בהם בוועדה, אני רוצה לשאול אותך, אם אני רוצה לראות אתר מסוים, אני אקח רק לצורך הדוגמה את ynet, שהוא אחד מאתרי החדשות, אני חושבת, הפופולריים ביותר בישראל. והאתר הזה לעתים מעלה תכנים שאני לא רוצה לראות אותם, אבל אני כן רוצה להיות חשופה ל-ynet. אתם יודעים לעשות את ההבחנה הזאת? אתם מסוגלים לבודד את התכנים שאני לא מעוניינת בהם בתוך אתר ספציפי משאר המידע? המערכות שלנו משלבות בתוכם בינה מלאכותית עם הרבה הרבה מאוד טכנולוגיה, דרך אגב הכל כחול לבן, עם עזרה ממדענים ממכון ויצמן. מאות ומאות אלפי שקלים אנחנו משקיעים בטכנולוגיה מדי חודש. המערכת יודעת לנתח בזמן אמת טקסטים, תמונות, סרטונים עם חוויית גישה רגילה. כאשר את תיכנסי ל-ynet, את תוכלי לגלוש כרגיל ולצפות בכל התכנים החשובים, החדשותיים, תקשורתיים, רכילות, הכל קיים. ברגע שהמערכת תנתח טקסט והיא תגדיר אותו כטקסט בלתי ראוי, בתוך ynet, ביכולת שאת תקבלי דף הגנה ותמשיכי לגלוש להם לדברים אחרים, אבל את התוכן הספציפי הזה המערכת יודעת לזהות. זה טקסט או תמונה, נכון? זה טקסט או תמונה, זה לא משנה מה זה מהדברים האלה. אגב, בניו יורק אתמול היה כנס שבו השתתפו 60 אלף חרדים, גדשו מגרש שלם של בייסבול, רק מתוך החרדה הזאת מפני האינטרנט. כלומר, הם זיהו את הדבר הזה כבר מזמן, אבל כנראה שהציבור שלהם לא ממש נענה וכן גלש, והם יצאו בקריאה מאוד גדולה בכלל להחרים את האינטרנט. תראי, קיבלנו הרבה מאוד בקשות להגיע לכנס. אני יכול גם לספר לך שיש לנו מותג חרדי, אינטרנט, זה נקרא אינטרנט אתרוג, למגזר החרדי. יש לנו שם אלפי לקוחות שיודעים שהם צריכים פתרון אינטרנט, אבל מותאם לאורך החיים החרדי, שזה כנראה הרבה מאוד מהצופים לא ימצאו שם חוויית גישה שהם מצפים, אבל לקוח חרדי שכן רוצה להיות חשוף למידע לצורכי עבודה, לצורכי תעסוקה, הוא יכול לגלוש בצורה בטוחה. שוב, הטכנולוגיה מתאימה את עצמה לאורך החיים של האדם החרדי. אנחנו בקשר עם הרבה מאוד רבנים במגזר, יש הרבה מאוד אנשים שם שמבינים את הצורך, הם חיים בתוך העולם הזה, הם גם לצערנו נחשפים לבעיות. אנחנו עובדים איתם בצורה מאוד צמודה עם הרבה מאוד אנשים במגזר החרדי. טוב, עכשיו בוא נדבר על הממשק הזה שבין הרצון שלנו להגן על הילדים, נעזוב רגע את המגזר החרדי, הרצון שלנו להגן על הילדים שלנו מפני תכנים,
ומפני פדופילים, כמו האיש הזה, הסמנכ"ל הזה מרמת השרון, שבמשך שנים כנראה עשה את המעשים המגונים שלו. איך אפשר להפריד בין הרצון שלנו להגן עליהם מצד אחד, ומן הצד האחר לשמור על הפרטיות שלהם? תראי, זו דילמה לא פשוטה. הרצון מצד אחד לשמור על הפרטיות של הילד, מצד שני, אנחנו כהורים, יש לנו אחריות להתערב. במצב של היום אין ברירה. אנחנו קוראים כל יום בעיתונים מה קורה, אנחנו מודעים. אני יכול גם להגיד לך שאנחנו, מזכרים שאנחנו עושים במשיחות עם הורים ותלמידים, מקבלים תשובות הפוכות. ההורים אומרים שהכל בסדר, אנחנו סומכים, והילדים מחייכים ואומרים שההורים שלנו לא מבינים שום דבר. וזה נכון כנראה. זה נכון. כנראה הילדים צודקים. הילדים צודקים. והתפיסת עולם שלנו כרימון זה לא להתערב. אנחנו שמים גדר, אנחנו נותנים לילד לגלוש, כאשר המערכת יודעת לזהות לבד, אם יש לטובת עניין בצ'אטים, חשד להידרדרות מינית, המערכת מנטרת. איך? יש פה עולם שלם של אלגוריתמיקה ובינה מלאכותית, וזה הטכנולוגיה. זה לא סוג של אח גדול שיושב וקורא את כל הצ'אטים של הילדים. כלומר, גם אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. אני לא מסוגלת לעבור על הצ'אטים של הבת שלי עם כל החברים שהיא מתכתבת איתם במשך היום או במשך השבוע. אנחנו הבנו שגם ההורים, חלקם טכנופובים, לא כולם מבינים מה הילדים עושים באינטרנט, הם רוצים פתרון פשוט, וזה התפקיד שלנו. אין פה אח גדול, המערכת היא אוטומטית, היא מנטרת מיליוני רשומות בזמן אמת, אין שום סיכוי שבן אדם יעשה את זה לבד. יש פה הרבה מאוד אלגוריתמיקה שיודעת לזהות את התכנים. קודם כל היא מדווחת לצד השני, שים לב, הצ'אט הזה מנותב. מי זה בצד השני? כל מי ששותף לצ'אט עם הילד מקבל הודעה, שים לב, צ'אט זה מנותר על ידי אינטרנט רימון, קודם כל תדע. אנחנו יודעים שיש לא מעט כאלה שיורדים באותו רגע מהנושא, וזה בסדר גמור, אנחנו לא מחייבים לאתגר את המערכת. אנחנו, המטרה זה לספק את הביטחון, המערכת יודעת לזהות מתי יש פה הידרדרות מינית, והיא פשוט קוטעת את הצ'אט הזה. אנחנו לא מתערבים, אנחנו לא נמצאים שם. אתם משתפים גם את ההורה? כלומר, זה מן הסתם איזושהי הגדרה שההורה צריך לבקש, שאתם תודיעו לו כשקורה כזה דבר. אנחנו נכון להיום לא מיד... או משטרה? אנחנו היום לא מיידים, יש מקרים שהמערכת זיהתה ממש חשש לפדופיליה והוא עבר למשטרה וגם נעצרו אנשים. אנחנו בבסיס, אנחנו ספק אינטרנט, אנחנו לא תפקיד לבצע את המניעה. זאת, לא משטרה של משטרת האינטרנט. אני כן קורא פה ואני אומר, וצריך אני אומר פה בקריאה גם להורים וגם לכוחות המניעה. אנחנו ספק אינטרנט שמספק את ההגנה הכי טובה שיכולה להיות. קודם כל חינוך, אנחנו דוגלים שצריך להסביר להורים איך לעבוד עם הילדים, לייצר דיאלוג, הילדים צריכים לדעת איך לעבוד עם האינטרנט. אנחנו המעגל שמייצר את ההבטחה, אבל צריך גם מעגל שיתעסק במניעה. יש היום ילדים שנחשפים, אנחנו מקבלים הרבה פניות מגופים שתומכים, בילדים שנפגעו, מבקשים עזרה. אנחנו יכולים לתת את ההגנה, אבל ילדים כבר שנחשפים, צריך לתת להם סיוע, צריך לטפל בבעיות האלה, ופה מדינת ישראל נמצאת בפיגור אל מול הטכנולוגיה. זהו, כי חשיפה יכולה להיות גם אחרי הקלדה של דברים מאוד מאוד תמימים. ילד רוצה ללמוד על גוף האדם, יכולים לצאת לו, אלוהים ישמור כל מיני תוצאות, ואחר כך הוא גם בודק, לא מתוך כוונה רעה, ועולים דברים שאנחנו לא בדיוק רוצים שהם יהיו חשופים. אז אחרי שהייתה פתיחות מאוד גדולה של האינטרנט, אתה אומר, צריך להיות צמצום, אבל יש לנו שליטה ובקרה על הצמצום הזה, אנחנו יכולים להחליט מה כן ומה לא. עד כמה אזרח שמתחבר היום לספק אינטרנט יודע מה האפשרויות בתחום הזה באמת של הגנה מפני תכנים פוגעניים? היום לפי החוק כל ספק אינטרנט צריך לספק פתרון של סינון בחינם. אנחנו מאמינים שהפתרון שלנו הוא פתרון שעובד. צריך לעשות הבחנה בין פתרונות לכאורה לבין פתרונות שעובדים. לקוחות רוצים לגלוש בבטחה והם לא רוצים להיחסם באמזון. הם רוצים להיכנס בוויינט אבל לראות את הדברים הטובים ולא להיחשף לדברים לא טובים. זה מקצוענות, יש פה הרבה מאוד טכנולוגיה בתהליך הזה, אנחנו יודעים לעשות את זה הכי טוב. טוב, זה כבר, אתה יודע, אנחנו גולשים פה ממש לפרסומת עצמית, לא עצרתי אותך קודם, אז זה השלב שבו אני עוצרת אותך, אבל אני רוצה לשאול אותך אם אתה חושב שצריך להתערב פה בחקיקה. הנושא הזה עלה לדיון היום בוועדה, אנחנו חושבים שלחקיקה יש משמעות קודם כל כמסר. לחוקק אבל מה? לחוקק קודם כל שהורים יהיו מעורבים, שהורים לפחות לגילאים של... עד גיל 14-15, שיהיו מעורבים, אין ברירה היום. כן. טוב, אנחנו כנראה נידרש לעניין הזה שוב. יריב פאר, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לכם.